בורא עולם מזעזע את כולם, את כולם אבל. Uh, המצב, מי, מי, מי יושב שאנן? היום הלכתי להתפלל פה בתולנה. בתולנה. מנחה. אני רואה מלא אנשים. חשבתי על הלוויה. זה לא היה הלוויה. זה היה חתונה. אמרתי, מה? מה יש שם? אמרו לי, חתונה? מה חתונה? חתונה? אבל פה זה בית קברות, הרי טולנה זה סמוך לבית קברות. אני אומר, בבקשה, בוא תסתכל. לקח אותי חסיד אחד, נכנסנו לתוך הבית קברות, חופה, חתן, כלה, בתוך בית הקברות, בת... פה! פה, בבית קברות. ויש איזה מישהו עם קלרינט, לא היה, לא תופים, לא כלום קלרינט מנגן להם. ואמרתי, יא אלוקים, הקורונה הזאת הביאה כבר אנשים לעשות חופה בבית הקברות כי יש סגולה של רבי עקיבא איגר. רבי עקיבא איגר אומר שאם עושים את החופה בבית קברות זה סגולה שלא יקרה מגפה לזוג הזה, למקום הזה. סגולה של רבי עקיבא איגר. אמרתי, יואו, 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 חתונה בבית קברות, אמא, אמא, איפה הגענו? די. די, בואנה. אני לא מדבר על ריקודים, לא מדבר על שמחה, תופים, מחולות. איפה עוד יישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים? כל ששון וכל שמחה. יש לך יותר זעזוע מזה? הבור העולם רוצה, הוא רוצה משהו, הוא רוצה. עכשיו תסתכל. את הישיבות סגר. את התשברים ותלמודי תורה סגר. מקוואות סגר. חיים אמר ללכת ל למקווה זה חמירה סכנתה מייסורה. עכשיו בתי כנסיות גם אנחנו בבעיה, כי זה עשרה, אז כבר אנשים מתפללים בחוץ. אז תבור... את הישיבות לקחו, תלמודי תורה לקחו, מקוואות לקחו, חברים גם לקחו, כולם בדד ישב, כולם מבודדים. בואנה. מה השם רוצה אם הוא לקח לי את הישיבות, לקח לי את החברותה, לקח, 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 אז מה הוא רוצה? מה עוד נשאר? נשאר דבר אחד, את הלב שלך. אבא, תזכה אותי ללמוד שהישיבות זה אתה, המקווה זה אתה, התלמודי תורה זה אתה, השלום בית זה אתה, אני כולי חתיכת כלומניק בלעדיך, אין לי כלום. הנה, הנה השם מראה. מה יש לכם עכשיו? נו בבקשה, אתם יכולים ללכת לישיבות? לא, זה סכנה. אתם יכולים להתפלל עכשיו? לא, זה סכנה. אתם יכולים עכשיו לעשות חתונות? לא, סכ... אז מה יש לכם? אבא, בלעדיך אין לנו כלום. את זה אני רוצה. תלמד, כשאתה עשית חתונה מפוארת. מה, מה, מה כולם אומרים? אהההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההההה איזה שטייגן הרבצתי, איזה שיעור כלולי מסרתי. השבוע, שום שיעור, שום כלום, שום דבר, לא, גם לא דרך הבעל, כלום! לא, אין, השבוע בורא סגר את כולם, סגר את כולם. מה זה? ידידי, ידידי, אני מזכה אותך. אני מזכה אותך למסור שיעורים, אני מזכה אותך ללמוד. מה שקורה עכשיו, שאנשים מתקשרים אליי. הרב, תקשיב, אשתי לא מוכנה שאני אלך לכולל, כי היא לא רוצה שאני אדבק מה החברותה שלי. אז היא לא מוכנה. אז נשארתי בבית, אז אני אומר, תני לי ללמוד בבית. לא, אתה לא תלמד בבית, והילדים ישגעו אותי. אז מה את רוצה? תטפל בילדים. אז אני הולך לטפל בילדים. היא אומרת לי, מה אתה כל היום עם הילדים? מה עם פסח? אז הרב, תקשיב, אני כבר השתגעתי לגמרי. ללמוד אני לא יכול. כי היא רוצה שאני אטפל בילדים. לטפל בילדים אני גם לא יכול, כי היא שואלת אותי, מה עם פסח? אז תקשיב, אני לא יודע כבר מה לעשות, אני לא יודע מה לעשות, אני משתגע כבר. זאת אומרת, הבורא עולם מביא אותנו למצב שאנחנו נהיה כל היום עם הילדים, ועם האישה, ועם הפסח, ואתה לא יכול כלום לעשות כי אתה משתגע עם עצמך. מה עושים? זה מה שהשם רוצה. אבא תזכה אותי להכיר שאני מצד עצמי חסר אונים בלעדיך שזה המציאות שלי. זאת אומרת, הדרך להגיע להכרה, של... לתת את הלב אל השם, זה דרך הכרת שפלותנו. ואז נזכה לכל הישועות ורוחניות וגשמיות, אמן כן יהי רצון.